מגרש הספורט. יש גם כיתה בצד הזה, שגם היא מאוד מאוד קרובה, והיא פחות או יותר נכון לרגע זה 1.5 מיליגאוס. בצד הרחוק ביותר, זה אומר המזרחי ביותר, רוב הכיתות אגב תוכננו בצד הזה, יש כרגע 0.2 מיליגאוס. המספרים האלה מבחינתנו הם מספרים משקרים. הם לא מספרים שהם באמת ידברו את מה שיהיה בפועל כשיהיה בית ספר. מדברים על גדילה של כמה מיליגאוסים, אני לא מדבר 0.0, כמה מיליגאוסים למעלה. במצב כזה כמובן שאף אחד מאיתנו לא ישלח את הילדים שלו לבית הספר הזה, שירים יד מי שישלח את הילד שלו למקום שבו יודע שהילד יוקרן. הדרישה שלנו מול העירייה הייתה כמה וכמה פעמים לבוא ולהזיז את הבית ספר הזה. יש שטחים חומים, מספיק שטחים חומים, וזה גם לא בעיה שלנו מה השטחים האלה. יש מגרשי טניס שאמורים להיפתח, מי שלא יודע, בכניסה לשכונה, ממש פה ממול, וזאת הייתה אחת ההצעות שלנו להעביר את הבית ספר לשם. וכמובן שנכון לרגע זה התשובה היא שלילית. גם פה יש למטה כל מיני דברים שקשורים, גם כן ילד מגיל 15, גם ישיבה אסורה מעל 4 מיליגאוס,